90 דקות לסיום העונה הסדירה ושתיהן נאבקות על המקום החמישי, שתיים מהקבוצות המליבות העונה בליגת העל. בני יהודה מארחת את מכבי נתניה. חמש שנים חיכו בבני יהודה לשוב אל הפלייאוף העליון, והיום הכתומים של יוסי אבוקסיס נועלים את העונה הסדירה ומסמנים את המקום החמישי. מלך שערי הליגה דיה סבא והמאסטר שפרן לוי ושאר הנתניאתים תופסים את המקום החמישי עם שתי נקודות מרחק מהיריבה, אותה לא ניצחו בחוץ כמעט 3.5 שנים. הנה מאור קנדי, ילך על הגבעה לתוך המרכז. הוא מסוכן שחולף שם ליד השער של דני עמוס, מריוס ולסקיס עם איתות ראשון. אביב עברה. לחץ טוב על הכדור. כהן מכניס את הכדור הזה מצוין, הנה כדור הרוחב. הוא היה צריך לעזור, קיבוט היה לבד. תראה אם אפשר לראות את המהלך הזה עוד פעם. ולסקיס כל כך רוצה להבקיע שער. ונתניה מפספסת כדור במרכז המגרש והכדור הזה לחוזז. הדס בני יהודה. חוזז יכול לבעוט בשמאל, חיפש את הפינה הרחוקה. מעניין. צ'יבוטה. כמה מהיר הוא. ולסקיס לא שם. הנה הבעיטה! עמוס עודף את הטיל הזה של יובל אשכנזי! הנה שוב הבעיטה של יובל אשכנזי. סיבוב טוב של ספורי. עכשיו ערן לוי. מעלה כדור פנטסטי לדיה סבא. סבא צריך לפקוח חיים וספורי! שכתבו באנציקלופדיה, רמזי ספורי כובש בשער בכורה במדי מכבי נתניה, שלוש מסירות שפשוט חותכות את ההגנה של בני יהודה. כדור על 70 מטר מדוד כמו סרגל על הרגל של דיה סבא, וכשכדור אצל דיה סבא הכל אפשרי. נרן לוי מנסה לשער, זובס עודף לקרן. לא נתן אפילו צ'אנס להם על השער. איזה כדור לדיה סבא. מסירה פנטסטית של ספורי. סבא עובר, 2-0 לא! עוד התקפת פאר של מכבי נתניה, ורמזי ספורי שם שולח את סבא להבקיע גול. היה חייב לחכות, היו שלושה שחקנים של מכבי נתניה שהצטרפו אליו, לעצור שנייה, לתת את הכדור אחורנית. הנה הזדמנות! שתי מאות. מעל השער. חוזז. כדור הזה לבוזגלו, חוזז. והנה צ'יבוטה, הצלה גדולה! ויש שם נבדל. עוד לפני איזו הצלה של דני עמוס, אבל הכוונה הרחוק מאיתנו, שמעון ויר, הניף דגל לנבדל. אלי מוחמד, הנה ערן לוי, בתוך המרכז, אין מי שפשוט ייגע בכדור ויקבע 2-0, ההזדמנות של מימוני. וקוק בנייה יכול לדהור קדימה, ערן לוי מחכה ברחוק, רוז'נסקי איתם, זהו ערן לוי, בועט! 2 מטרים מהשער של זובס. בוזגלו מבקש, ותראו את הפריצה הזו של מתן חוזז, עדיין עם הכדור. יש לו שם את יונתן כהן. מה עושה חוזז? חיכה, ועכשיו כהן. איזו הצלה של דני עמוס! איזו הצלה נהדרת של דני עמוס. הייתה טובה מאוד בסיבוב, לפינה רחוקה, הוא סובב את הכדור נכון. עוד פעם דני עמוס. וזו השריקה האחרונה, מכבי נתניה. מנצחת הראשונה, עונה 3 משחקים ברצף, גומלת לבני יהודה על הניצחון במחזור ה-13 בביתה בנתניה, פותחת פער 5 נקודות מהמקום השישי ומנצחת לבני יהודה לראשונה מאז אוקטובר 2015.